חודשיים אל תוך המלחמה, ומתחת לפני השטח יש גם מתקפות סייבר נגד ישראל. עמרי ברק, בוא נדבר על מתקפה כזו שהשפיעה על לא מעט ישראלים. כן, ממש ככה. בשקט יונית, בשבועות האחרונים, אחת ממתקפות הסייבר הכי גדולות שהיו אי פעם בתולדות המדינה. מאחוריה עומד קבוצת ההאקרים האיראנית טופן, שמתקפה אחת מתוחכמת הביאה לדליפת מידע משורה של חברות. קבוצת הסייבר הצליחה לפרוץ למערכות של חברה ישראלית של אחסון אתרים, כזו שמחזיקה הרבה מאוד מידע על אתרים ישראלים אחרים, וכך הגיעה לנתונים אישיים שהיו שייכים לשורה של אתרים ישראלים, כמו למשל אתר של חברות רהיטים, אתר של חברות מזון, חברות בגדים, רכבים ועוד. כל מאגר כזה כולל נתונים אישיים, וכשהוא דולף, זה יכול להכיל לפעמים מיילים, שמות, כתובות, מספרי טלפון, לעתים סיסמאות, לפעמים גם עסקאות מסחר. זאת אומרת, מה קניתם? על פי הערכות, מדובר במידע של מיליוני ישראלים שיצא החוצה, מידע שבעולם הסייבר מגדירים זהב טהור. על פי נתוני מערך הסייבר בחודשיים האחרונים מפרוץ המלחמה, ניטרו שם יותר מ-2,000 אזכורים של אירועים שונים של דליפת מידע, וזה זינוק של פי 10 מימי שגרה. במידע הזה, האקרים עושים שימוש גם לצורך מתקפות נוספות. הנה למשל תרחיש אפשרי. הם יודעים את השם שלכם, הם יודעים את המייל, את הכתובת, ומה רכשתם לאחרונה. כך יודעים עליכם הרבה יותר מידע, והרבה יותר קל לתקוף אתכם שוב ולהוציא מכם מידע חדש. בחברת הסייבר צ'ק פוינט, המנטרת מתקפות כאלו ומגינה מפניהם, מספרים לנו שקבוצת הסייבר האיראנית הזו לא לבדה, ויש בערך 10 קבוצות איראניות נוספות, והם הם פעילים ישירות, לא בזירה המלחמתית אמנם, אבל מאוד מאוד פעילים במלחמת הסייבר. אז מה אפשר לעשות? להשתמש בסיסמאות שונות לחשבונות שונים, לא להשתמש באותה בכתובת המייל של העבודה, להגדיר אימות דו-שלבי, ולהימנע מללחוץ על כישורים שאתם לא מזהים. מערך הסייבר מנסה כעת להעביר גם הוראת שעה שתחייב חברות לטפל באירועים כאלה עוד לפני שנגרם נזק. במקביל, אנחנו חייבים להיות מאוד מודעים לכך שהמידע הזה של חלקנו בחוץ, להיות מאוד זהירים, במיוחד עכשיו, יונית. תודה רבה, עמרי.